הרב דוד מנחם. בפרק כ"ף א', אחאב מבקש לקנות את הכרם של נבות. נבות לא מעוניין למכור. אחאב עולה לבית שלו עצבני, שר וזעף, מסב פניו אל הקיר, לא אוכל לחם. איזבל באה ואומרת לו, מה קרה לך? אתה מלך? אתה תעשה מלוכה בישראל. מלך צריך לקחת הכרמים של עבדיו, אתה תיקח את הכרם. אחאב לא משיב כלום, ואיזבל רוקמת עלילה נבזית כלפי נבות, ונבות מוצא את מותו בסקילה. מסכן, הוא לא ידע מה הוא עשה, לא ידע מה מאשימים אותו, הוציאו אותו להיסקל. כאשר השמועה על סקילתו של נבות מגיעה לאיזבל, היא באה לאחאב. ותאמר איזבל אל אחאב, קום, רש את כרם נבות הישראלי, אשר מאין לתת לך בכסף, כי אין נבות חי, כי מת. היא מודיעה לו על מותו של נבות. ויהי כשמוע אחאב, כי מת נבות. את הפסוק הזה, אם אחאב היה מתוקן מוסרית, היה אפשר לסיים אחרת. היה אפשר לסיים את הפסוק הזה, ויהי כשמוע אחאב, כי מת נבות, ויאמר לאיזבל, למה מת? מה עשה? מה עשה נבות שהוא מצא את מותו? נבות הוא אזרח המדינה. איך אזרח המדינה יוצא להורג בלי שאני אדע? אבל הפסוק מסתיים להוותנו ולשברוננו שאחאב מקלקל את המוסר שלו ואת היושר שלו. ויקום אחאב לרדת אל כרם נבות הישראלי לרשתו. הירידה הזו שהוא ירד לרשת היא הירידה המוסרית הגדולה ביותר של אחאב. היה צריך אחאב להדיר את עצמו מהכרם, להדיר הנאה מהכרם, לומר לכרם הזה אני לא נכנס. אבל הוא קם לרשת, הוא רצה לרדת לרשת שם, על זה הוא נענש. ויהי דבר אדוני אל אליהו התשבי לאמור, קום, גם אתה תקום, כמו שאחאב קם. רד לקראת אחאב מלך ישראל אשר בשומרון, יש לו את כל השומרון, מה הוא רוצה את כרם נבות? הנה הוא בכרם נבות אשר ירד שם לרשתו, ודיברת אליו. כה אמר אדוני, הרצחת וגם ירשת. ודיברת אליו לאמור, כה אמר אדוני, במקום אשר לקקו הכלבים את דם נבות, ילוקו הכלבים את דמך גם אתה. אליהו מופיע לאחאב כמו קוץ בעין. ממש נכנס לו בדיוק בזמן שאחאב יורד לרשת השדה. ויאמר אחאב אל אליהו, הוא מופתע. המצאתני אויבי? ויאמר מצאתי. יען התמכרך לעשות הרע בעיני אדוני. אחאב כאשר הוא רואה את אליהו, אפשר להכניס פה במצאתני אויבי. אחאב אומר לאליהו, תגיד איך אתה מתזמן את זה? תמיד אתה בא ורואה בכלכלתי. איך אתה מנסה להפיל עליי את האחריות? אתה מנסה לתפור לי פה תיק? אני לא אשם בזה, אני לא אשם במות נבות. זה לא עסק שלי. הוא מנסה לנקות את עצמו. המצאתני אויבי, חיפשת אותי ומצאת איך להפיל אותי? איזה תיק להלביש עליי? ואליהו אומר לו, מצאתי, אתה התמכרת לעשות הרע בעיני אדוני. אתה מכור לעשות רע. איפה שאני לא אלך, אני אמצא אותך עושה רע. ולכן ענייני מביא עליך רעה וכו'. והנביא אומר בהערה, בפסוק כ"ה כ"ו, רק לא היה כאחאב אשר התמכר לעשות הרע בעיני אדוני, אשר הסתת אותו איזבל אשתו. מעניין, יש דרשה בתלמוד ירושלמי, בסנהדרין פרק עשירי, שרבי לוי היה דורש את הכתוב הזה, את הפסוק הזה, שישה ירחים לגנאי, דהיינו חצי שנה, שישה חודשים, היה דורש את הפסוק הזה לגנותו של אחאב. איזה פסוק? רק לא היה כאחאב אשר התמכר לעשות הרע בעיני אדוני. לאחאב נמאס. הוא בא בחלום לרבי לוי, ואמר לו, מה חטאתי לך? ומה סרחתי לפניך? יש לך ראש הפסוק ואין לך סופו? אתה נתקע חצי שנה רק בתחילת הפסוק שלא היה כאחאב אשר התמכר לעשות הרע בעיני השם? תסתכל על סוף הפסוק, אולי על זה גם תדרוש? שנאמר אשר הסתת אותו איזבל אשתו, תזכור שאני הייתי מוסת. רבי לוי שמע בקול אחאב והתחיל דורש אותו שישה חודשים לשבח. הוא ניסה למצוא דברי שבח באחאב, והוא הצליח לדרוש עליו שישה חודשים לשבח. נכון, אחאב היה מוסת. ראש הפעור, השורש הפורה ראש ולענה, הייתה איזבל אשתו. אבל בזה
אחאב שתק לה, בזה שאחאב ירד לרשת, גלגלו עליו גם את הרצח של נבות. אף על פי שהוא לא התכוון לרצוח את נבות, הרצון שלו וההנאה שלו לרשת את נבות, מגלגלת עליו גם כן את הרצח שלו. אחאב בסוף הפרק עושה תשובה. והיא כשמוע אחאב את הדברים האלה מאליהו, ויקרע בגדיו, וישם שק על בשרו, ויצום, וישקף בשק, ויהלך את. אמרו חכמים, כמה זמן היה התענית שלו? כתוב פה שהוא צם. כמה זמן זה היה? 3 שעות, סך הכל. אם הוא היה רגיל לאכול ב3 שעות, הוא היה אוכל ב6 שעות. ואם הוא היה רגיל לאכול ב6 שעות מהיום, אכל ב9. ויהלך את, הוא היה מהלך יחף. זה הכל, רק 3 שעות. אבל ההכנעה הזו הייתה מספיקה, בכך שהקדוש ברוך הוא יגיד לאליהו, תראה, הראית, אל תהיה קנאי, תראה גם אחאב נכנע מלפניי, לכן אני לא אביא את הרעה בימיו, אלא בימי בנו. רבנו חננאל, בפירושו לתלמוד, מביא מסורת מהגאונים. הוא אומר, באותו היום שנהרג נבות, בו ביום הגיע השמועה לאיזבל, בו ביום ירד אחאב אל כרמו לרשתו, ובו ביום אליהו נתן לו מוסר, הרצחת וגם ירשת, ומיד הוא נכנע. כן? והוא נכנע וצם, וכאשר הוא צם, זה היה השעה התשיעית, והוא צם 3 שעות אחרונות מן היום, דהיינו מהשעה התשיעית עד תחילת הלילה, וזה נחשב לו צום. אתם רואים לפי המסורת, החטא, הרעיון, והצום, והתשובה, והבשורה, שהרעה לא תהיה בימיו, הכל נעשה באותו יום. איך היום הזה יכול היה לראות שונה, לו אחאב היה עומד על הרגליים ואומר, בשום פנים ואופן לא נעשה את הרעה הזו. לו אחאב היה קם והיה צועק על איזבל ואומר לה, איך תעשי את הנבלה הזו בישראל?